מה הוא אמר? הוא אמר שאני יכולה להמשיך עם החשמל או לחזור לתרופות. מה את רוצה לעשות? לקחת אותך למסיבה. אמא? הגיע הזמן שתחשבי קצת על האושר שלך. זה לא אושר, זה הנרי. את אוהבת אותו. אמא, את לא יכולה לעזוב ככה את הרופא שלך. מה שבטוח, אולי אין כבר טיפה של שפיות בחיי. המוות רוקד לי בלב, הכל מסתובב. מה שבטוח, אולי כל האשמה מעייפת מדי. אולי זה מתיש גם אותך, בא לי כל כך. ילדה של פחדים ותקוות, ילדה של אישה שכבר אין לה תשובות, ילדה נחותה, מבודדת כל כך. אולי יום אחד היא תפרח. הדמות שלך זה משהו לגמרי אין מילים, חבל רק שהחבאת אותה. חיים שלמים, שנים שהתפללתי, קיוויתי שתלכי. כמה שפחדתי בתוך תוכי, כשחשבתי שתמותי בפנים, הבטן התהפכה. אבל אני מזמן כבר אולי נתחזק ונמשיך לנסות, נחיה עד הסוף, נלמד להרפות, נראה זו את זו בלי לשפוט. אני לא מאמינה לך. נטלי, לפני 17 שנה אח שלך מת. סיבוך במעיים. הוא היה בן שנה. אני מצטערת שאף פעם לא דיברנו על זה. פשוט רצינו לתת לה חיים נורמליים. עכשיו אני מבינה שאין לי מושג מה זה אומר. לא רוצה חיים נורמליים, שרדתי גם בלי. חיים כמעט נורמליים יספיקו לי. חיים כמעט נורמליים, לא פחות ולא יותר. אז אולי הכל כבר יסתדר. קדימה, יש לך מסיבה. יפה כמו מלאך, צפיה בכחול. די תפסיק, לא יכול. היי, הגעת, כן טיפה באיחור.
אמרת שנגמר, אז נגמר? לא ברור. מה שלום אמא שלך? טוב, זה קצת מסובך. המצב כבר נסבל. זה עדיין לא קל. תנסי לשחרר. זה משגע. אני משתגע. אני כאן איתך. עכשיו אתה כאן, אבל תן לי קצת זמן. עוד שנה יש סיכוי שנהיה זוג נשוי. אשתך תתחרפן, תדבר לקירות, תשתולל ברחובות, בעירום תתרסק ותחתוך לבשי. יש לך אותי, יש כאן חבר אמיתי, אז אם תשתגעי קצת, אולי תשגעי גם אותי. החיים הם טירוף, ואם הטירוף הוא שלך, אז אני מבקש לי טירוף שלוחש לי, לוחש לי שיש לי, יש לך